פרשת חוקת. פרשה מדברת על הדברים הכי חשובים לעם ישראל. משה רבנו, אהרון הכהן ומרים. פרשה מדברת על שני מקרים שנפטרו מהעולם. מרים נפטרה ואהרון נפטר. מה ההשלכה של זה, איך זה קרה? אומרת הגמרא, תנו רבנן. הקדוש ברוך הוא נתן שלושה פרנסים טובים לישראל. פרנס שמפרנס. בזכות משה רבנו קיבלנו את המן בשמיים. אהרון הכהן ענה כבוד. בזכות מרים הנביאה בערה של מרים. זאת אומרת, 40 שנה במדבר, 40 שנה במדבר. לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. שם קיבלנו יום יום את המן, אוכל משמיים, למשה רבנו. קיבלנו עני כבוד, עטפו את עם ישראל, זה אהרון הכהן, בבירה של מרים. לכן נפטרה מרים, הבר נסתלק, נפטר אהרון הכהן, העננים הסתלקו. חזרו בחזרה בסוג משה רבנו. ויש רמז מאוד יפה. מן, בר וענן, עכשיו תיבות מם בית עין. מן, בר וענן, עכשיו תיבות מם משה בית בן עמרם, שבזכותו ירד גם המן, בר וענן הכבוד. שאלה הצורה נשאלת, בואו נבין טוב. בורא עולם הרי צריך אותנו לפרנס את עם ישראל במדבר. גם אם לא היו משה, לא היה זכות מרים הנביאה. מה היו אוכלים? מה היו שותים? אוויר? בעולם חיה את כולם. אז מה התחדש? פרנסים טובים בשביל משה רבנו, מרים, גם בלי זה. הזן את העולם כולו בטובו, בחן, בחסד ברחמים. תן לכם בכל בשר. מה התחדש? בורא העולם נותן מים לעולם כולו. גם הבהמות יש להם מים. גם בעל חי יש לו מים, שותה מים. אבל זה מים למה? להרוות את הגוף לבד, זה הכל. אדם צמא יש לו מים. אבל לזכות לא למים רגילים. פירה של מרים. שזה מים שמוסיפים בנפש. מים ששותה אותם מקבל הערות עצומות. דוגמה קטנה, רבי חיים ויטל סיפר סיפור. ראיתי תמיד של הארי ז"ל. אמר, הייתי לומד אצל רבנו הארי, לומד, שומע, ולא מבין. לא קולט כל דבר, לא קולט. יום אחד אמר לי הרב, בוא איתי לטבריה. סל הכנרת. שם מקובלנו שנמצאת בערה של מרים. הוא מספר. באתי עם הרב ביד הכנרת, הפלגנו בסירה, תעצור פה, הרב מסתכל, לוקח כפית של מים, מוציא מהמעיין שהוא מצא אותו, תשתה, אמר לי. כפית של מים. הוא אומר, אחרי זה הרגשתי שאני נמצא בעולם, נפתחו כל המוחות שלי, כל האורות נפתחו לי. כפית של מים, רבי חיים ויטל אמר שאני קיבלתי כל המושגים להבין את הכל. זה מים של מחברת מקורות? או מים מינרליים, שזה חברת מעדן. בעירה של מרים יצרה מצב ששותה את המים, אתה מקבל עולם אחר לגמרי. למה? מסירות נפש של מרים. מסרה נפשה על עם ישראל, על עני כבוד. היה להם בלי זה גם כן. לקחת עירות עזים היו עושים, אוהלים. לא, זה לא ככה. התחדש על עני כבוד אהרון הכהן. שמי שהיה תמי יוצא בחוץ. מה זה ענה כבוד? ענה כבוד. כבוד לעם ישראל. ערב רב, לא, אין כניסה לערב רב. עובדים בחוץ. מי שהיה חוטה, היה מתקפל לענן. השם זורחת עליו. זה מושגים לגמרי אחרים. זה אהרון הכהן. המן,
נבלע באיברים, אוכל מלאכי השרת, זה משה רבנו, עוד הגמרא. תנו רבנן, שלוש פרנסים טובים עמדו לעם ישראל, עמדו להם במדבר. הרימו את המושגים, אדם יכול לאכול ולשתות, אבל זה עולם אחר לגמרי. זה זכות שלהם. ולכן נראה, נפטרה מרים הנביאה, נסתלק הבאר, אין מים לשתות. מה אומרים פתאום? מה אומרים פתאום? שהזכות של מרים הנביאה עמדה להם 40 שנה במדבר. אגב, למה בגלל מרים זכינו לבערה של מרים? למה? למה לא משהו אחר? מרים הנביאה, כשמשה בא לעולם ושם אותו ביאור, במים, אחותו מרים עמדה על המים לראות מה יקרה לו. היא עמדה על המים שמה, בזכותה היו מים לעם ישראל. אמרה שירה על הים, בירה של מרים. נפטרה, אין יותר. פתאום, משתכלים כולם, מה קרה? הנה, תראה, תסתכלו, תראו. בזכותה, מעמידה את העולם כולו. נפטר ארון הכהן, אין ענני כבוד, אין יותר עננים. הצדיק בזכותו הכל. פעמים חושבים, מה הצדיק עושה? הוא כמו כל אחד מאיתנו, כשהוא נפטר עם את ההבדל. ואולי יכול להיות, למה הוא שמחה חוקת לקורח? קורח מה טען? מי זה משה רבנו, מי זה ארון הכהן? עכשיו בבקשה תראו מי, תראו מי הם. תראו בדיוק מה המעלה שלהם. רבותיי, יש גמרא. גמרא אומרת מסכת תענית. עיר סורה, קרה שם מחלת דבר, מחלה, מתים. אצל רב, עיר שגר, רב שם היה, אין דבר, אין דבר, לא היה מחלה. חשבו כולם, הנה, למה אין דבר? פה עצרה המחלה. רב כזה גדול, יש לו זכות עצומה, לכן אין דבר. הנה, אין מחלה פה. גילו משמיים, לא בגלל רב. יש אדם אחד, יש לו גמח, שהוא משאיל כלים לקבורה, מעדר ועט, כן? בזכותו, המקום הזה פה היה מחוסן. בעוד עיר אחרת, פרטה שריפה בעיר. אצל רבונה, לא היה שריפה. חשבו כולם, הנה, אצל הרב פה הוא הגן על כל המקום הזה. אמרו לי משמיים, לא, יש פה אישה אחת שהיא עושה לעצמה גמח. מה היא עושה? יש התנור, מסיקה אותו עם גחלים. כל הנשים שעושות ליפות, בבקשה בואו אליי, תנור ליפייה, יש אש. בזכותה האש לא פגעה פה. אדם חושב לעצמו שעושה מצווה אחת, הוא יכול להגן על הכל. הוא לא ארון הכהן, לא, אבל הוא עושה מצווה בשלמות. המצווה שעושה אותה זה מגן על כל האזור כולו. וכתוב עליה בגמרא. תראו מה הגמרא אומרת. אבא אומנה. אדם נקרא אבא אומנה. היה מקבל כל יום משמיים דרישת שלום. שון הגמרא, ממטיבתא דרכיה. פתאום של מעלה. לא משהו חסוי, כן? שלום עליכם אבא אומנה, שלום עליכם, איזה מין שלום, כל יום. אביי, כל ערב שבת, מקבל דש משמיים. רבה, ערב כיפור, פעם משנה. רגע אחד. אביי אדם גדול, לומד תורה ענק, אביי. רבה, תלמיד חכם, לומד תורה כולם. אבא אומנה. כל יום מקבל דש משמיים, לא מאיזה בדואר. כתוב שאביי חשד דעתו. מה זה? מה המיוחד שבו? אמרו לו בשמיים, אביי, אתה אדם גדול, בית חכם, זה נכון, אבל מעשים כמו אתה לא יכול לעשות. מה המעשים שלו? שבזכות זה קיבל דש משמיים, את הגמרא, הוא היה, מה זה אבא אומנה? הוא היה מקיס דם. פעם,
אדם שהוא חולה, המחלה מתבטאת שהדם שלו נהיה צבע אחר, דם שחור. זה מחלה. היו מאתרים את המחלה. היה בא להם מכיס דם, ואז היה חותך אותו באיזה מקום מסוים, הדם הפגוע יוצא, ואז הם תרפא. זה התפקיד של פעם. ומה היה עושה באומנה? היה לו חדר קבלת קהל. קודם כל, גברים לבד, נשים לבד. הפרדה מוחלטת. דבר שאני בא אישה למשל, עושה לה כיס דם, מה היה עושה לו? בגד מיוחד, בגד. מכסה את כל הגוף, רק באותו מקום שמכיסים, פותח בשביל לראות זה הכל. לא להסתכל מה שאסור לראות. לא רופא שיניים מסתכל בכל הגוף. כלום! רק במקום שצריכים להכיס דם. דבר שלישי, צריכים כסף לשלם. יש אנשים שאין להם, מה היה עושה? אין תעריף. יש וילון, חדר קטן, אומר רבותיי, מי שרוצה, שישלם כסף. מי שיש לו ישים, ומי שאין לו, שלא יתבייש, כסף אחורה, יעיש בקופה, כאילו עודף והפיצה בחזרה. לא לבית מי שאין לו, לא יבייש. דבר שלישי, כשהוא חכם בא להכיס דם, חכם? צריך להכיס דם. לא רק שלא קח כסף בנו, אלא מי לא עוד כסף, קח מני כסף, לך לשתות משהו אחר, כיס דם, צריך ככה, לשתות קפה, עוגה, תקנה משהו לעצור. רגע, על מעשים כאלה, אדם יכול להגיע לדרגה שמקבל דרישת שלום משמיים כל יום. למה? כי אתה עושה בשלמות, שם שמיים. אתה יכול לעסוק מכיס דם, זה עבודה פשוטה. לא תמיד חכם, לא כמו אבא, לא כמו רב, אבל מה? אם בורא עולם רואה את המעשים שלך, אתה צדיק וירא שמיים. אותה אישה הגנה על כל העיר שלה, למה? היא עושה גמח. לא יודע, לפעמים כמה הדבר הזה דול, מגן. החפץ חיים, פעם בא אליו יהודים על כבוד הרב, אין לי ילדים, כמה שנים, אין לי ילדים, אין לי ילדים. צעיר, אשתו צעירה, יש כסף, אין ילדים. אמר לו החפץ חיים, אתה רוצה ילדים שיתנו לך משמיים, תפתח גמח. מה זה גמח? שתבוא, גמות חסדים. מה לעשות? תשמע, אמר לו חפץ חיים. קח לך ארון, תקנה כלים של, כלים להגשה, כלים, צלחות, סכום, יפים. יש לו איזה אירוע, שמחה, בר מצווה, ברית, תן לו את זה בחינם גמח. תכריז, השם ייתן לך. הוא אומר, בט"ו בשבט קנה כמות גדולה מאוד של סכום יפים, מכובדים. כל מה שאדם צריך לאירוע. פרסם גמח בחינם. ט"ו בשבט, כל הקהילה שם, קיבלו את המודעות, לעבוד. אנשים באים, הולכים. כעבור שנה בט"ו בשבט, ברית מילה. זכה. פעם ראשונה, עוד שנה עוד בן, ט"ו בשבט הגיע, עוד פעם. הוא אומר, כל שנה ט"ו בשבט, עוד בן קטן בא לעולם. המשפחה גדלה, פירות האילן. והנה, כמה ילדים, אמרת לו, אשתו, תשמע, בעלי היקר, אני כבר לא יכולה. מדי קשה לי, מה קשה? הגמח הזה, אנשים באים, צהריים וערב, עשו כמה ילדים, מה את רוצה? קח את זה למקום אחר. אולי, אני לא יכולה. קח את זה למקום אחר. טוב, האישה רוצה, מה יכול להגיד לה? מה לחבר שלו? שמע, שמואל. יש לי פה כל הציוד המלא. רק להעביר אליך לבית. בבקשה, למה לא? בכלל, בשמחה רבה. בצהריים, את כל הציוד העביר לשם המקום השני. העביר. עד השעה הרגישה, הנה, שעכשיו ברוך השם, הבית נקי מבלבולים. אין תרדות יותר. עכשיו שמחה, סוף סוף, העברנו את הגמח למקום אחר. באותו ערב, הבן התינוק קטן, תחיל להרגיש לא טוב. לא טוב, להרגיש לא טוב. תחיל להקיא חום גבוה. קוראים לרופא, בודק אותו, החום לא יורד. בסכנה הילד.
הוא רץ לחפץ חיים. כבוד הרב, מה קרה? הבן שלי במצב קריטי. ואיפה הגמח? הוא אומר לו. איפה הגמח? אתה שכן. תחזיר מיד בחזרה. אבל מיד תחזיר בחזרה. הלך. קודם להביא גרופים, קודם תרופות, חזיר את הגמח בחזרה. הוא אומר, חזר הבן שלו כמו שצריך להיות. אדם חושב שהוא עושה טובה למישהו, הוא עושה טובה. הוא לא עושה טובה, עושים לו טובה. אדם שעושה חסד, הוא מתחבר לחסד. אדם יכול לזכות עולם שלם. אבא אומנה, הגמרא אומרת, כל יום משמיים דש, בית דין של מעלה, זה פשוט. מה אתה מקבל? תעשה בלב שלם. מרים הנביאה, מסרה נפשה על, על משה רבנו. מה היא זכתה? בירה של מרים. אדם פעם עושה מעשה מסוים, תעשה. פעם באה אישה אחת לרב, אישה, סיפרה דבר נורא והיום. חזר בתשובה, אישה מאוד טובה. בא לה גם חזר בתשובה. בית נהדר. הכל יש, אין ילדים. בית ריק. ערב אחד הרגישה נורא צר לה. בעולם נותן לכולם, לא נותן לה כלום. מה היא תעשה? הלכה לרב אוירבך, גדולי הדור, בלילה. בא אליו, נכנסה. כבוד הרב, כנסי כן בקשה, תן לבכות. מה את רוצה? שאלה קטנה. למה השם לא נותן לי ילד? לא נותן לי. לכולם יש ולי אין. אמר לה גברת, בורא עולם לא חייב לך כלום. מה את באה? חייב לך משהו? גדול הדור אומר לה. היא שתקה, לא האמינה, שקרה תשובה כזה, כן? היא שתקה, טוב, טוב. אומר לה, אבל מה? אם את רוצה שהוא ייתן לך מה שהוא לא חייב, תעשי מה שאת לא חייבת. תעשי מה שאת לא חייבת, הוא יעשה מה שהוא לא חייב. עצה אמר לה. היא חזרה בחזרה לבית, מה אני אעשה? מה? החליט ללכת להתנדב בבית חולים. בראש שער הצדק, פעם שבוע. לא חייבת, נדב. היא סיפרה אחר מחלק דולדות, עזר להם שם חודשיים. היא ראתה שהיא לא ככה נצרכת. שמו כולם, יש להם ברוך השם משפחות, שהיא יולדת, כן? יש להם ביבי. באים אליה כולם. עברה למחלקה אחרת, מחלקה יותר קשה קצת. התנדבה. וסיפרה, אחרי תקופה זכתה לבן שאף אחד לא האמין. אחר כך עוד בת יש לה ברוך השם. עולם חסד היא מלא. מרים מה שהיא עשתה, אהרון מה שהוא עשה חסד. ענה כבוד. רבותיי, נפטרה מרים. אין באר של מרים, אין. כולם רואים מה כוחה של מרים. אהרון הכהן נפטר, למה? למה זכינו לענה כבוד בזכות אהרון הכהן, למה? תראה פשוטה מאוד. אהרון היה כתוב עליו אוהב שלום, עודף שלום. עושה חיבור בין כולם. דרך אגב, היה עושה חיבור בין איש לאישה, בין אנשים שונאים, אוהב שלום, עודף שלום. כתוב בחז"ל שהוא נפטר, והפקו אותו כל בית ישראל בחוד אהרון הכהן. כולם בחוד אותו, היה מגשר, מגשר. כתוב 80,000 ילדים, 80,000 ילדים, קראו להם אהרון, שההורים עמדו להתגרש, ואהרון החזיר ביניהם. אגב, סתם נבין טוב. חושבים שגירושין זה בגלל שיש משכנתא ואין כסף. יש תחץ כספי. במדבר, כל היה במדבר. היה להם ענה כבוד, לא צריכים דירה, מהר להם משתכן, כלום. כל היה להם. אוכל היה להם, בלי הגרלות, יש להם כל. כל היה. ורבים לגירושין. ענה כבוד. סימן, יצרה נמצא בכל מקום. היה סיבות של לחצים כספיים וזה דברים של צדלת. אהרון החזיר שלום בית, גמרא, 80,000 ילדים עמדו להתגרש הורים שלהם. אין מה לעשות, מתגרשים. באים לארץ ישראל? לא, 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 יש לנו צרה. בכל אופן. היה עושה שלום. כתוב, ראש עלינו סוכת שלומך, לכן, בזכות אהרון הכהן, צריכים לענה כבוד. מה זה ענה כבוד? שלמות ביחד. למה נפטר אהרון הכהן ולמה נסתכל? למה? למה הוא נפטר? בגללו אין לנו כבוד, רבותיי.
עם ישראל עוברים במדבר לבוא לארץ. עוברים לארץ, עוברים. והנה, וישלח משה מלאכים מקדש אל מלך אדום. כשרבינו שלח מכתב, אדום. כה אמר אחיך ישראל, אחיך ישראל. מילים, אה? אחיך ישראל. אתה יודעת וכו' וכו', אני רוצה לעבור דרכך, תיתן לי משהו אולי, נעבר נעבר בארצך. אנחנו הרי משפחה, אדום, עשף, כן? וכו' וכו', נעבור שם. אמר לו אדום, לא, לא תעבור בי. והוא אומר, אליו אדום, אדום, לא תעבור בי. וזה אומרים, לא אמר, אדום, לא תעבור בי. שיש לנו ברמזור אדום, לא עוברים בי. והוא אומר, אליו אדום, לא תעבור בי. רגע אחת, רבותיי. אמרו חכמנו, כשאתה רוצה להתקרב לרשעים, התחברת לאדום, נעבור דרכך, אחי, אהרון ילך מהעולם. למה? יש שלום שתבקש אותו. אין בעיה. יש סוג של שלום, תרדוף אותו. אל תקרב אליו. עם רשעים אין שלום. אם אתה חושב שלום, זה נהיה לכל אחד ואחד. טעות איומה. שלום עם בני אדם שדורשים שלום. ניסו להתקרב רבות למי, לאדום, להתקרב אליו, מה לקרוא לו? כמו אחיך ישראל. תקרוא לו אחיך. תבדיל. תבדיל בין שלום לשלום שהוא מזויף. כמה זה מוסר השכל עצום הדבר הזה. כמה זה מוסר השכל עצום. חושבים, הנה, נעשה ככה ונעשה ככה. משמיים, ככה אמרתם? אהרון לא משפיע עליכם? נפטר, נפטר, אין הנקבות. ואז, הוא בגלוי וכו' וכו' וכו'. המדרש אומר, איך נפטר, איך הוא נפטר, איך? אמר לו, השם, משה, משה, קח את אהרון הכהן, לאט לאט, תעלה אל אור ההר, לעיני כל יעדה. מדרש מעריך בהרחבה, ראה את המערה למעלה, משה רבנו, את המיטה ואת המנורה, הוא ולעזר, שאלה, הפשיטו את הבגדים העליונים, ולבש הנקבות הרוחים כותב, רבותיי, אמר משה רבנו, ריבו של עולם, נפטרה מרים, טיפלנו בה, אני ואח שלי אהרון, נפטר אהרון, טיפלתי בו, אני הנה, למעלה, אני נלך מעולם, מי יטפל בי? שרתי לבד, אמר לו הקדוש ברוך הוא, משה, אני אטפל בך, אני אדאג לך. אבל כתוב שירדו מההר, ירד משה ואלעזר, בלי אהרון הכהן. כתוב בחז"ל שלא האמינו עם ישראל שאהרון נפטר, לא האמינו. וכתוב שלא רק זה, כתוב שהקהל עשה כמו הפגנה. איפה אהרון? לא מאמינים. מה, אותו אהרון שעמד נגד השטן, עמד נגדו, הלך מהעולם, כתוב, ויהיו כל העדה גבה אהרון, מה זה ויהיו? הסתכל, אשר עשה נס, נס, נס. כולם ראו את המערה, את המיטה שלו, וככה האמינו שאהרון נפטר. אולי, יש פה עוד נקודה קטנה, למה צריך ככה להיות? נפטר מהעולם, יראו את המיטה שלו ונפטר. לא. רבותיי, חטא העגל, חטא העגל, מה שמה היה? השטן נראה, הנה משה מת, רואים משה מת? אמר לי השטן, הנה משה מת, לא הגיע בחזרה. ואז חטאו בעגל, כדי לכפר על זה. שם הם ראו וקלקלו עגל, פה יראו ויהיו שלמים. לכן ראו את אהרון הכהן, ראו אותו. ויבכו אותו כל בית ישראל, 30 יום, כל בית ישראל, אהרון הכהן, עליו שלום. רבותיי, לא גומרים מזה, לא גומרים מזה, לא. משה נשאר לבד. ובזכותו חזר בחזרה. והנה, יש באים לארץ. מיד, וידבר העם באלוהים במשה. דיברו עוד פעם. למה אתם עושים ככה? אתם עלינו מצרים עוד פעם בחזרה. מה אומרים? יש לנו בעיה. נפשנו קצה, אנחנו לא יכולים לסבול לחם הקלוקל. מה לחם הקלוקל? מה זה? אומר המדרש, אמרו, המן הזה הוא מקולקל, אוכלים ולא מוצאים, אוכלים אותו וזה לחם קלוקל, לא לחם מתאים.
דיברו על משה רבנו, מה פירוק אתה עושה, ואז מה, ואז מה? וישלח השם בעם את הנחשים השרפים, יראו לכם בדיוק בשביל לשון הרע, מה קורה לו? נחשים פתאום, מה זה השרפים? אמרו חכמנו, שהיה הולך הענן במדבר, ענן. היה המון נחשים במדבר, נחשים עקרבים. ענן עושה, הורג את כולם, שם אותם בצד, כמו איזה גדר, גדר של כל בעל חי. פתאום דיברו על משה לשון הרע, דיברו עליו, מה אתה עושה לנו? משה, מה אתה מביא לנו? איזה אוכל? לשון הרע? בואו נחשים שרפים, ואז העם הזה ביקש, ואמרו, חטאנו, חטאנו. טוב. תתפלל לשם שאנחנו לא יכולים יותר. נחשים נחשים שורפים אותם, נחשים גדולים. כמו הקב"ה שאומר למשה רבנו, עשה לך שרף, אתה עשה לך שרף, לנחש, שים אותו ענס, בשבילך אתה עשה אותו, ואז מה? והיה. כל הנשוך וראה אותו בחי. כשנשוך, יראה את הנחש, חי. ככה עשה משה רבנו. רבותיי, קודם כל שאלה עצומה. 40 שנה אתה אוכל תמן, אין בעיה, לא קורה כלום. 40 שנה אוכלים מן, לא קורה כלום. אתה מרגיש טוב, אכל תמן, מתאים לך, פתאום לך מקלוקל. מה נשתנה? לא מתאים לנו. מה קרה פה? אומר המדרש, שעבור עם ישראל, עברו לחומות העולם. אמרו להם, בואו תאכלו משהו, תאכלו בבקשה איזה פירות, פירות כאלה, פירות העונה, כל אחד הביא להם לאכול. אכלו אוכל, לא אוכל פעייתי, אכלו אוכל אחר, טעמו טעם של גויים, פרי צמח באדום במואב, נכון, היו מנגו, או לא יודע מה היה שם, תפוזינה, אם היה דבר כזה, אכלו פירות. אכלו אוכל אחר, פתאום מרגישים רגע אחד, המן הזה הוא בעייתי. כשאתה מכניס לך בפה דברים אחרים, אתה כבר יורד בדרגה. זה לא לחם של מלאכי השרת. אתה טועם טעם אחר. אתה מנסה לחפש תחליף. אתה מוציא טענה, הלחם, פתאום אתה מרגיש מה? אוכלים ומתנפחים. פעם מישהו בא שואל שאלה, אתה אמר לו, כבוד הרב, יש לי קושיות על אמונה. אמונה. אמרו, תגיד לי, מתי שאלת את השאלה אותי? שאתה בישיבה, אחות לשיבה. לא, אחות לשיבה. אמרו, אין לך שאלות. אתה רוצה, לא רוצה תשובות. תן לי שואל שאלות. תראה את תירוצים. הרמב״ם כותב מכתב לבן שלו. אמרו לו, הבן שלו, אבא, איזה כפר שואלים שאלה באמונה, כך וכך וכך וכך. מה נענה להם? אומר לו הרמב״ם, בתשובה, תבדוק, הם אוכלים אוכל לא כשר. שאלות באמונה. אומר הבן של הרמב״ם, כל רבי אברהם, בדקתי. אבא צודק. אומר לו, אבא, מה קשור אחד לשני? איך ידעת שאמר שאלות כאלה באמונה, זה בא מאוכל לא כשר. מי שאוכל אוכל כשר, הוא לא שואל כאלה שאלות. לחם מקלוקל, פתאום, אה? יותר מכך, הרמב״ן כותב, למה פלא גדול, אדם בדרך כלל שנבל מכלב, נשך מכלב, על פי דרך הטבע, ילד, נשך, כלב נשך אותו. הוא אומר, תסתכל ותראה, שעושה מרגליים, ברגליים, תבדוק, ותראה צורות של כלבים קטנים. עושים בדיקת שתן. רואים אדם שנבל מכלב, הורים המון כלבים קטנים. זה גם בדוק הדבר הזה. הייתה בחורה בת 20 למשל, שישבה באיזה גינה, עברה לידה דבורה, זמזמה. קיבלה פתאום פריחה בכל הגוף שלה. לא עקצה אותה. פריחה. מה התברר? שתי ידה קטנה בת 5, נעקצה מדבורה. גוף שלה מקבל איזה מין טראומה של זעזוע. מדבורות. אז הרמב״ן אומר, אם כלב נושך מישהו, אסור שיראה אותו אדם. וכאן עם ישראל, הנחשים נשכו אותם, ביקישו אותם, ומה התרופה? שים נחש מנחושת, מקום גבוה, יראו אותו וחי, איך הוא יחיה? לכן שימו לב טוב, אני חושב שחיל הרפואה,
שם יש לו את הסמל של נחש, לא? למה של נחש? הנחש שמחיה כביכול. הארס של הנחש הוא גם מרפא. אבל כאן לראות נחש, אומר, מה זה נס, תוך נס. תראה נחש, מה תגיד? הנחש לא ממית, לא מחיה הנחש, לא, לא, לא. תסתכל כלפי מעלה לשמיים ותראה, יש בורא עולם בשמיים. עשה לך נחש, משה רבנו. עשה משלך. משה בעצמו עשה נחש מנחושת, כן? שם אותו למעלה, כי זה משה הוא נצח. והיה, כל הנשוך ראה אותו וחי. כתוב, כל מה שלי נשך מכל דבר אחר, איך הוא פתאום חי? ואת הגמרא, וכי נחש ממית, או נחש מחיה, מה זה? לא טוב בחי, אלא, כשמסתכלים כלפי מעלה, כלפי הקדוש ברוך הוא, רגע אחד, יש כאן בורא העולם, הוא מרפא ומקיא ומחיה, אז מתרפאים. יש סיפור בגמרא. את הגמרא בחיי מנדוסה, עליו השלום, תן הקדוש היה, בחיי מנדוסה. פעם בא לישיבה. הוא היה תלמידים בחוץ. כולם בחוץ. 9 בבוקר, סדר א', בחוץ עומדים. מה קרה? כנסו להם את המדרש. ועוד הרב, יש לנו בעיה חמורה. יש פה איזה ערוד. ערוד זה נחש רציני, צפע כזה, כן? יש פה איזה פתח קטן, והוא יוצא בחוץ. מישהו עובר? יוצא לה, הוא לקיש, פחדים להיכנס. ערוד. מה? יש פה ערוד? שהערוד הזה, איי, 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 איי. מי שנכנס, מקיש אותו. אמר להם, מה אתם פחדים ממנו? זוזו. טוב בגמרא, חלץ את הנעליים שלו. ככה שהעוד הרגיש את הפסר. הולך לפתח של הערוד, שם את הרגל שלו על הפתח. פתאום יצא הערוד, סבירות. הבשר של הרב. מקיש אותו. כל פסח הוא שמע ישראל. והרב עומד ככה, אומר השם אחד. פתאום מה רואים? הוא מקיש את הרב, ומי מת? הערוד בעצמו. נטלו על כתפו, כתוב בגמרא, הביאו בית המדרש. ואמר, אתם רואים רבותיי? לא הערוד ממית, החטא ממית. ראיתם ישירות. רגע אחד, מה, אתה לא בן אדם? אין לך בשר? אין פה ערוד? כן, הכל נכון. אבל אם אין חטא, אדם מוגן. אומר בן איש חי, דבר עצום. מה זה נטלו על כתפו? מה זה הרים אותו על כתפו? גור אותו. לוקחים ערוד, נחש, על הכתפיים שלו. הוא אומר ככה. זה היה נשמה גלגול של אדם קודם, בדור שעבר. עשה חילול השם. חילול השם עשה בעיות. חזר גלגול של נחש, של ערוד, שדרכו את קדש שם שמיים. כשהוא תוקן, עשה לו לוויה. תראו לו על כתפו. לוויה עשה לו. לא יודע אם תהילים, כן? השם של העליון. אמא. קרא אותו לה, תיקו להם שמה שלו. וגמרא, אוי לאדם שנשכו ערוד, ואוי לערוד שפגע בחיים מנדוסה. מה יש פה? אתה בן אדם. אתה לא בשר ודם? מה, אתה חי בעולם? כן. לדעת שהחטא ממית. זה מושג שונה. לא אני. הגנה שלי, החטא ממית, לא הערוד ממית, לא. זה מהפך בכל העולם כולו. דבר חדש. יש בן אדם שהוא אנטי, בוגר, יש לו איזה מין, קיבל איזה מין נסיוב מיוחד, תרופה מיוחדת, נגד הקשות, אין דבר כזה בעולם. למה? צדיקים משהו אחר לגמרי, צריך להבין דבר אחד. משה רבנו, משה רבנו, דיברת על משה? שואלה חפציים שלה עצומה מאוד, שאלה עצומה. מצאנו במצרים, בצפרדעים. עוד לא צפרדעים, עד פרעה, משה התפלל, אין צפרדעים, השאיר את הכל. בא הערוב, הרבה חיות במצרים. משה התפלל, חזרו בחזרה. גם פה, באו נחשים, תתפלל, שילכו בחזרה. לא, שים אותו ענס, למעלה, תתפלל, שילכו הנחשים. למה לא קרה? אומר החפץ חיים, דבר נורא והיום. אומר החפץ חיים, נחש זה לשון הרע. לשון הרע, לא נגמר אף פעם, לא נגמר, אי אפשר להסיר אותו. הוא מדבר. אי אפשר, לא אפשר להסיר אותו. דיברו לשון הרע, זה ארץ, חי כל הזמן. מה זה להסיר אותו? צפרדעים תסיר אותו, ערוב, כן, נחש לשון הרע. לכן, מה תיקון? שים אותו ענס. אומר החיים הקדוש,
אם אברהם במצרים, אם אברהם היה בסדום, בעמורה, לא הייתה נפכת. צדיק בזכותו עומד הכל. אתה מדבר על הצדיק? מה הסיפור? אחד גדולי ישראל קראו לרבי אליהו מאני עליו השלום. היה גרוע נדיר היה. רבי אליהו מאני עלה מעיראק, היה רבו של רבי נשחי, הגיע לירושלים, רצו שיהיה רבה של ירושלים, הוא לא רצה, ברח לחברון. ברח לחברון. עכשיו אני רב ראשי לחברון, היה ענק בתורה, ענק בקבלה. לומד חברותה עם חכם עיני, לומדים יחד. יום אחד הוא מספר סיפור שהתפרסם נורא והיום. יש ספר נקרא דברי שלום. דברי שלום הוא הנכד של הרשש, בקבלה. לומדים ביחד, ורואים איזה משהו שלא כל כך ברור. לא ברור. לומדים, משהו לא ברור, לא מסתדר. אז אמר רבי אליהו מאני, אמר, הנכד לא מבין מה הסבא אמר. הנכד, מה הוא כותב ככה? הרשש זה הסבא. הוא לא מבין מה שאמר, דיבר עליו. ביניהם. הוא אומר, פתאום הרב לא יכול לדבר, נהיה אילם. אילם! יכול לדבר. רגע, רבו של חברון נהיה אילם. מים, ככה, הוא רואה כל הזמן. כמה שעות אנשים באו מסביב, הרב נהיה פשוטק. אחרי זה התעורר, אני אדבר. אמרו לו, מה קרה? אומר, בא להרשש הסבא, אמר לי רבי אליהו, אתה מדבר על הלכת שלי שלא בסדר? ככה מדברים? אתה לא הבנת. לכן מה? אתה תהיה אילם. בכיתי לו, טוב, טעיתי, אני לא התכוונתי, בכיתי לו, התחננתי לרשש, עד שאמר, התבקש סליחה מהנכד שלי בחזרה, לחזור אליך הדיבור. הוא אומר, אני ביקשתי מחילה מהנכד שלו. כן, כן. אתה מדבר על גדולים? אתה יודע מה המעלה שלהם? הם מחזיקים עולם שלם. והוא אומר, נורא והיום, דיברתי איתו. וידבר העם ביוקים עם משה. משה רבנו, זה כמו בעולם כביכול. אתה לא יכול לדבר על גדולי ישראל. לעולם לא. הם חיים בעולם אחר לגמרי. לכן רבותיי, מי הגן על העם ישראל? מי? חושבים, הנה. מה זה עושה, מה זה לא עושה. היעבץ, יעקב בן צבי. הוא היה אברך. למד. אז זה כמו היום. יש פה רשם. אפשר, יש פנימיות, יש מסודר. לומדים, ניסויים ולומדים ולומדים. בית כנסת, זה הכל. מה לאכול? חפשים מישהו. ישב ולמד. בא אליו בעל הבית אחד. משמע כבוד הרב, אתה לומד פה כל הזמן לבד. כל... אתה עזוב אחד בוקר, לא ערב, אלא אחד צהריים? לא צריך לאכול? אמר לו, תראה, אתה בא אליי כל צהריים לבית שלי, אשתי מכונה, להכין לך אחד צהריים. מתי? באחד וחצי. כל יום באחד וחצי היה מגיע לשם. מה היה אוכל? מה ארוחת צהריים? מה ארוחת צהריים? שתי פרוסות לחם שחור. ויש אחד מרק. מה זה מרק? תפוחי אדמה. כך אומר, זה מה שהיה. תודה רבה, אוכל. גומר לאכול, ברכת המזון, 100 ברכות והולך. כל יום. אבל ביום אחד, הוא לומד תורה, הוא לא מגיע בזמן תמיד. פעם הוא מתאחר, לומד רמב״ם, לומד, לא. הגיע בעשרה לשתיים, שתיים בעשרה. האישה אמרה לבעלה, תגיד לרב הזה, עד כאן. אינו מוכנה לחכות לו, צריך זמן, זה זמן. אחד וחצי בדיוק, מה זה בא לי לא בזמן הנכון? תגיד לו את זה. הוא הגיע אליהם לצהריים, פתאום עומד בעל הבית, תשמע כבוד הרב, איך את האמת, אני מאוד מעריך אותך, אבל מה, תראה, אי אפשר ככה לחיות. פעם אתה מגיע בשעה אחת וחצי, פעם עשרה לשתיים, תגיע בזמן, או לא יודע מה. טוב, בסדר, אני אשתדל. עמד בחוץ, אמר, בוש העולם, אני צריך להפסיק בלימוד תורה שלי בגללם? לצחת לבוא אדמה? אין לי כסף? בוא העולם מבקש לך, תן לי שועה ממך, תשלח לי את השועה ממך. כעבור שבועיים, קיבל מינוי להיות רב עיר. קיבל מינוי. רב עיר, מסודר, עם דירה, עם הכל. הסכים. הוא בא להיפרד מהם.
בן רביך, דבר גדול. פעם תראו, אני מאוד מודה לכם על התקופה שהייתי בו כמה חודשים אצלכם, חדשי צהריים, כל יום אצלכם. כן, כן. תן לכם ברכה. יהיה רצון שהעושר, תהיו עשירים, תהיו עשירים גדולים. אבל מה אמר להם? אם אתם ממשיכים להעריך את התורה שבי, לא ברנית או בזמן, מוסיף עוד ברכה אחת. עוד מוסיף מה? שגם התורה תעבור לכם בירושה. התורה, גם עושר וגם התורה. אבל עכשיו אני יכול רק על תורה זה, על עושר זה הכל לבד. אחת יצרים אוכל, יהיה רצון, שיהיו עשירים גדולים. רבותיי, נפרד מהם. אחרי תקופה קצרה, אותו בעל הבית הפשוט עשה עסקים, ונצליח בגדול. מי הוא היה? הראשון, רוטשילד הראשון. רוטשילד שהצליח לקבל ירושה, הצליח לקבל עושר מופלג, בזכות שאותו רב בא לאחוץ. צלחת לבוא האדמה, הביא לו. כן, כן. התורה היא באיזשהו מקום. אבל מה אדם חושב? כשהוא מכניס אצלו לבית הבית חכם, אתה עושה לו טובה? התורה שבו מחיה אותך. הגמרא אומרת, מי שרוצה היום להקריב קורבן, במזבח, להקריב קורבן. אין בית המקדש. שיקרא לחכם לבית, שוכל אצלך, ילך בקד המזון, תהיה עושר. שאלו פעם, אתה סטייפלר, כבוד הרב, אתה סנדק. אתה סנדק, כל יום סנדק, וכתוב שסנדק זוכה לעושר. איפה העושר שלך? אתה הרי לא מיליונר, כתוב בהלכה, סנדק העשיר. מה אמר להם? עושר שלי, מה הוא? יש לי בן רב חיים קניבסקי, זה לא עושר שלי? והספרים לא עושר? אתה רוצה להתברך מבורא עולם? חפש דבר אחר? תדע להעריך תורה, אתה יודע, חכמים, מצוות, אתה מתחבר לבורא עולם ביחד. אתה רוצה דש משמיים כל יום? כל יום דש משמיים? תעשה את מה ש... באומנה, זה מה שהוא עשה. העם דיבר על משה רבנו, דיברתם עליו. אתם חושבים שמשה רבנו זה... הוא בדרגה שלך? הוא כמוך? גדולי העולם יודעים איפה להחזיק דבר הזה. רבי עקיבא איגר פעם. רבי עקיבא איגר. היה בית דין שלו דיון. על מה דנו? השם ישמור, אישה צעירה בעלה נפטר. בלי ילדים. ועל פי ההלכה, אם היא נשארה אלמנה בלי ילדים, צריך האח שלו, אח שלו, אח שלה נפטר, או אישה אותה לאישה, זה נקרא ייבום, או לאישה, או יותר לחליצה. היום נוהגים, לא עושים ייבום. עושים חליצה. מה זה חליצה? יש נעל, אותו, כמו גט, אבל בצורה שונה קצת. ועד, אם שוחררת ממנו, יכולה להתחתן מישהו אחר. לא עושים ייבום. והנה, האח של הנפטר, זה עגלון. עגלון ככה, זה היה פשוט. אומר לו, אני רוצה רק לעשות ייבום. בחורה צעירה מסכנה, היא לא רוצה אותו. קראו לו בדין. הוא הגיע, עגלון. דיברו אותו, תראה, טוב בהלכה שהם לא עושים ייבום, עושים חליצה. תחלוץ וגמרנו, תמשור. לא, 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 אני רוצה להדר במצוות. רק ייבום. מאדרין. חברת מאדרין. דיברו אותו לעזור. אומר לו, רבי עקיבא, שמע אתה אומר לו. שמע דבר אחד. המשנה אומרת, אותה אישה שהיא בינתיים בעלה נפטר יכולה להתחתן בשתי אפשרויות. או בחליצה, או מיטת היוון. אם הוא ימות היוון, ואין מישהו אחר, אז היא משוחררת. תחליט מה אתה רוצה, תבחר לך. או חליצה, או דבר שני. כבוד הרב, אני רוצה כיבום. בבקשה. יצא מהבית דין בחוץ למטה, יצא, ירד. בפני כולם, בפני כולם. איזה שור, ככה עבר שם מעגל, קיבל איזה שגרון השור הזה, וקיבל רץ ריצה, נגח אותו והרג אותו. בא כניסה לבית הדין. הוא תבחר בך, תבחר לך. תבחר מה אתה רוצה. בירושלים, בעיר העתיקה, בירושלים, שזוכר את היישוב הישן, פתחו בהתחלה את היישוב החדש. כיכר ציון בירושלים, כשהתחילו לבנות, שהחסד יותר מאוחר, בנו שם כמה בניינים. היה איזה ספר אחד, כן,
ששם הוא ישב ומתחיל לספר יהודים, עד לפני השקעה בערב שבת. מספר, מה אנשים? ספרו את זה לרבחיים, לרב זונפלד. כבוד הרב, תראה, הוא מספר, עומדת שבת, אז הוא בא אליו, אומר לו הרב, תראה, שב כיסא, קרא תהילים, תשמע יהודי צדיק, שבת שעה חמש נכנס. עכשיו שעה כבר 3:30, 3:45, סגור את החנות. לו, כבוד הרב, אל תערב בדברים שלי. אל תערב, עזוב. רב הלך, שבוע, עבר שבוע, עוד פעם אליו. יושב, יהודי יקר, תשמע, 4:00 עכשיו, עוד שעה שבת, מה אתה מספר לאנשים? הוא קם בחוצפה, מה אתה מתערב בי? מה אתה עושה פה? מה אתה חושב לך? צחק על הרב. כבוד הרב, טוב, שבוע הבא זה יהיה סגור כבר. הוא נראה אותך, רב הלך. יום ראשון, כבר סגור. נפטר מעולם מוצא שבת. בירושלים, חובה גריפס בירושלים. שם היה גר, שיודע, הרב שר אבי עליו השלום. גדול המקובלים, מאוד רשע אבי, גדול המקובלים. עד היום ישיבה של הרב שלו בירושלים. בכניסה לרחוב שלו, קבלה מנה של הבניין גדול. פעם לבניין. והוא אמר, אני בונה פה בית קולנוע. קומה, עד גדולה את קולנוע. אגב, זה מול חנה יהודה, מי שמכיר את הירושלים קצת, כן? בכניסה לרב שר אבי, סיפור זה למקובל הגדול, כבוד הרב, הקבלן פה רוצה לייעד את זה לבית קולנוע. תגידו לו שיעשה משהו אחר, לא כדאי לו שיזהר, שיעשה את זה משהו אחר, פה לא יהיה בית קולנוע, פה לא יהיה. כך אמר רב שר אבי על אבא שלו. בואו לקבלן. תשמע, הרב פה אמר פה, מה אמר? פה לא יהיה בית קולנוע. תחסה לזה משהו אחר. מה הוא חושב לו? תגידי, מה לעשות? דיבר ככה בזלזול. אמרו לרב, הרב הוא לא שומע. תזהירו אותו עוד פעם שיזהר לו. מה? אני מזהיר אותו שיזהר, פה לא יהיה בית קולנוע. לא. אמרו זה לקבלן. שוב פעם הרב מתערב, שוב פעם זה. הוא לא כבוד הרב, הוא לא שומע. בסדר, לא שמע, לא שמע. למחרת בבוקר, הגיע הקבלן, שם זה היה, התפרסם בירושלים, עלה לקומה השלישית שם, עשו יציקות, אז הוא צריך לשקות מים, כן? יציקות. משקה מים, ונפל בקומה השלישית, נפל, התרסק למטה. מת, התפרסם. הוא אומר, אמרתי לו, מה הוא חושב, מה הוא רוצה? אבל העבודה שלו, בשבעה אמר לו, אני אמשיך הלאה. אני אעשה כאן את מורשת קולנוע. פה יהיה. נגמר השבעה, נגמר עבודה, תחיל. לו, כבוד הרב, הוא ממשיך הלאה. תגידו לו בשמי שיזהר לו. פה לא יהיה בית קולנוע. אמרו זה מנה עבודה. מה הרב מתערב? מה הרב חושב לו פה? מה הוא ראש העיר? ראש העיר, קטן על ראש העיר. ראש העולם! תזהירו אותו. הוא לא שמע, יום שישי, עכשיו להסתפר, עכשיו בכיסא ולא קם. ראה את עצמו מת מול הראי. ואז, כמה שנים, המקום היה שמם. מישהו יודעים שמפורסם בירושלים. אף אחד לא התקרב שם. לא התקרב אף קבלה. היה קבלה, קרב כמה קומות, שומם. עד שבסוף מישהו לקח את זה וחזרה, זה בית מגורים שלו, רגיל, אין בית קולנוע. אתה חושב שרב זה, אתה יכול איתו להגיד כן ולהגיד לך לא? לדבר על משה רבנו? מי שמבין מה זה תורה, הוא לא יודע שיש פה עסק אחר, עסק עם הקדוש ברוך הוא, לא עסק ביני לבינך. לכן רב שגוזר, כתוב צדיק גוזר שם, כתוב בזוהר הקדוש, רשבי, רשבי. היה נחש רץ. רץ, תעצור. חשני, שמו, תשמע דבר אחד. אתה הולך עכשיו להקיש מישהו אחד, להקיש מישהו, נכון? הוא חזר בתשובה. הוא חזר, תעזור בחזרה. אמר לו, הקדוש ברוך הוא שלח אותי. אמר לו, נחש. תגיד הקדוש ברוך הוא, שאני גזרתי שתעצור. זוהר כותב. הנחש, תסיבו בחזרה. רשב וחכה. חזר עוד פעם, ככה. זה היה למטה, כמו מסכן. אמר לו, כן, כן. באתי לקדוש ברוך הוא. ואמרתי לו, שאתה גזרת שאני אעצור. אם הוא אמר, מה אתה רוצה? אבל תראה, כבוד הרב, יש לי בעיה.
התכוננתי כבר לאכול משהו, תנו לי כבר אוכל, להקיש, אה? מישהו יוצא להגיד, תן לי משהו לאכול. בסדר, מה, תחליף, לא? אני רעב. הוא הולך למקום אחר, שם יש איזה גוי אחד, עושה בעיות, באיזה מערה אחרת, כן? סע שם, תקיש אותו. אם רשב"י אומר לקדוש ברוך הוא, אני גוזר. מה הפירוש? מה הפירוש? צדיק לא גוזר לעצמו, צדיק רוצה מה שם רוצה. מה שם, הוא לא עושה לעצמו כלום, הוא רוצה לעצמו, אתה בטוח? לא ככה. כל המטרה של הצדיק זה לרבות שם שמיים. מרים הנביאה, כן, אישה בודדה, לבד, במדבר. מדבר שבזכותה, בזכות מרים הנביאה, כל הבערה, הנקבות אהרון הכהן. אתה מפרץ, בא ליהודי אחד חשוב, לרמת גן. מה לאשתי רוצה לנסוע לשוויץ? אתה מפרץ, מי שזוכר טוב. אבא הלל, ביאליק, צילים אמרו שם. ספגה טילים שם. אז רוצה לנסוע לשוויץ. אמרת, אני שאלת הרב קניבסקי, מה הוא אומר? אני יודע מה. באתי לרב, כבוד הרב, שהוא די חשוב מאוד. הוא שואל, אשתו רוצה לנסוע לשוויץ, לברוח מכאן מארץ, מה לעשות? לאיפה הוא ילך? תגיד לו, שיקח קו 54 ויגור בבני ברק. לא כרטיס לשוויץ. שיקח קו, אז זה 54. 54, לא לשווה, יגור פה בני ברק, פה לא יהיה כלום. וכך היה. הוא למה? אומר, אמר חזון איש, עיר של תורה היא מוגנת. ערב שבת, נפל טיל בבני ברק. שמעו זה בום. כבוד הרב, אמר, זה לא בבני ברק. אבל שמעו, הלכו לבדוק גבול בני ברק. רמת גן דבר, נפל בדיוק בגבול. רבותיי, אנחנו לא יודעים מה זה נקרא הגנה של מצוות. מה המצווה מגינה על כל העיר? אם אותה אישה עשתה גמח לתנור, אז המקום הזה פה כבר נעצר, אין שריפות פה. המצווה שאתה עושה אותה זה מגן עליך. אם על העיר, אתה על עצמו שעושה מצוות, לא עליו מגן הדבר, אתה מניח תפילין. כי מלאכה מצווה לך לשמורך בכל דרכיך. אתה עושה מצווה של חסד, זה מה אתה עושה בדבר הזה? לדורי דורות. אומר רבן איש חי, רבותיי, כתוב פסוק בתורה, בסוף שעם ישראל את שירת הים, הוא, בואו חשבון, בואו חשבון. מה זה בואו חשבון? אז הגמרא אומרת פה, תעשה, תחשוב, מה בורא עולם מוצא ממך? אומר רבי יש דבר עצום מאוד. קח את המילה, את המקצוע של חשבון. אני כותב ספרה אחת, נכון? אחת. הרי אפס, זה נהיה עשר. עוד אפס נהיה מאה. כל אפס, עשר, מאה, אלף, לא? אבל אם האחד הוא בסוף, זה אפס פסיק, נכון? כלום לא. אפס, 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 בסוף, אחד, כלום, נכון? אם אתה שם את האלף תבור עולם בהתחלה, את האחד בהתחלה, הוא בחשבון. אם האחד הוא בהתחלה, השם הוא בהתחלה איתך, כל אפס זה עוד. אתה אוכל אוכל, זה עשר, זה מאה, זה אלף. אם אין את האחד בהתחלה, זה הכל אפס. ככה בחשבון. דבר שני. קח דף, אתה רושם אחת. ליד עוד אחד, עוד קו, זה 11. עוד קו, 111. אתה רואה, כל אחד זה... אבל אם אתה לוקח מחברת, רושם אחד, מחברת, דף א', עוד אחד בדף ב', דף ג', זה כל אחד אחד, לא נהיה 11. להגיד לך, כשאתה מחובר ביחד, באחדות, כל אחד זה עוד תוספת. זה אחד, זה 11. כשאתם מפורדים ביחד, זה פה, זה שם, אין כוח. בואו חשבון, בואו תראה מהחשבון שאתה מסתכל בצורה פשוטה, מה אתה יכול להגיע דבר אחד? היסוד דבר אחד, שנדע ונאמין. שנדע, יהודי ידע ויאמין, בבא סאלי, שהיה איזה בחור בצבא, שנשבע בשבי הסוריה, מרמת גן בזמנו, נפל בשבי הסורי. משפחה באה לבבא סאלי, כבוד הרב, בחור האמא והאבא, מה לא עשו? מה לא עשו? כבוד הרב, הוא מסתכל מה השם שלו, כך וכך. אבל כתוב פסוק, ונקה לא ינקה. הוא יחזור בריא בשלם. כתוב פסוק,
מה כתוב? הוא צועק, ונקה לא ינקה. לא הבינו, מה קשור פסוק הזה לבן שלהם? הבן חזר מהשבי הסורי. עשו חקירות, גמרו את הכל, באים לרב. במשפחה, הנה, הבן חזר מור השם. הרב ראה אותו, שב, שב פה לידי. בוא תגידי, אמר לו, אתה יודע כמה אנשים בחיים הלכו, נהרגו, נפצעו. אתה ברוך השם באת שלם. אתה יודע למה? בחור צעיר, מה יגיד לו? יש מצווה שאתה עושה אותה והגנה עליך, אומר לו הרב. איזה מצווה? בוא נדע, אני לא עושה מצוות, אתה צריך נסתר, אני חייל בצבא. לא, לא, יש לך מצווה שגנה עליך. מה המצווה? תספר לי, אומר לו. מה אני אגיד לך, כבודה? נזכרתי, אומר לו. אני גר לבית כנסת, אני גר לבית כנסת. ואני כל יום שישי שאני מגיע לבית כנסת, אני עוזר לשמש, לנקות בבית כנסת, נקות. אני מנקה, מנקה. אני מנקה, את האבק מנקה. הוא אומר, כתוב, בטח, זהו, זה הסיבה. כתוב, ונקה לא ינקה. מי שמנקה בית כנסת, לא ינקה מעולם. זה שמר עליך. אז הבינו בדיוק שהוא אמרה, ונקה לא ינקה. רגע אחד. אתה מנקה אבק בית כנסת, אבק! זה שומר עליך בצבא, נגד הטנקים והפגזים, נגד הכל, ונקה לא ינקה. לא עושה מצווה, מה זה עליו מגן? לכן, אם אתה גברה, תדעו לכם. פרנסים טובים לעם ישראל. משה רבנו, זה הקיבון תמן. מרים, בירה של מרים, אמרנו, ענה כבוד. מה זכינו? להתרומם מזה, להתרומם, להרגיש מה הדבר הזה גדול. אז הבינו עם ישראל, מה זה נקרא גדולי העולם? מי זה אהרון הכהן? מי זה מרים? מי זה משה רבנו? האמונה בצדיקים, היא מרימה אותך לגבהים נכונים, להסתכל מה התורה עושה. היא רצון, שנעשה רצונו כרצונו. לא בלבב שלם, מסכן לגבולה שלה בקרוב בקרוב. לכן היא רצון ונאמר, אמן.